במשך שבועות ארוכים זה היה מסר אתרי לביטחון לאומי על מפקד מחוז תל אביב עמי אשד, שסירב לנהוג ביד קשה כלפי מפגינים נגד הרפורמה המשפטית. עד שבמרץ בשנה שעברה הודיע בן גביר על הדחתו. היום נחשף כי מי שיזם את הרעיון עם ראש המטה של בן גביר, חנמל דורפמן, ורעיית השר איילה. לא יכולתי לעמוד בציפיות של הדרג המיניסטריאלי שכללו שבירת הכללים, הנהלים, הסדר הארגוני והתערבות בוטה בקבלת החלטות ובשיקול הדעת המבצעי. מפקד המחוז הזה נגדנו בכל מקרה. הגיעה השעה לזמן אותו ולקרוא אותו לסדר, כתב דורפמן בקבוצת הוואטסאפ של השר, יועציו ומקורביו. איילה בן גביר, הסבב הקרוב של המינויים כולל גם אותו? במקום הודעות לתקשורת, פשוט תחליף מפקד מחוז, מצטרף להצעה המקורה ולזר בן הראש, לימים ימונה למנכ״ל המשרד. אי אפשר עכשיו, אולי בסבב הקרוב, עונה איילה בן גביר. ודורפמן מוצא את הפתרון. אם צריך, כדאי להקדים את הסבב. ההתכתבויות שנחשפו היום בהארץ מגלות כי המפכ"ל דאז שבתאי הפציר בשר לא להוציא הודעה לתקשורת נגד אשד ימים לפני שהסכים בעצמו להדחה. אל תוציא, זה יתפס כהתערבות, ציטט בן גביר, הודעה ששלח לו שבתאי. כמה ימים אחר כך, בהפגנה גדולה נוספת בתל אביב, הגיע השר בן גביר לחפ"ק המשטרתי. מפקד המחוז אשד היה בחול, ושבתאי אישר להשתמש ברימוני הלם. הם משתמשים ברימוני אלם, כתב אלי פלדשטיין, אז דובר השר, היום עצור בפרשת המסמכים בלשכת ראש הממשלה. דורפמן רואה באירוע הזדמנות, הולך להיות בלגן, למה שלא ניקח אחריות על זה, הנחנו וכולי. יש בקבוצה מי שמזיר שאסור לבן גביר להתערב באירועים מבצעיים, אסור שיראה שהשר מנחה ישיר את הפעלת הכוח, כותב משה גלסנר, עיתונאי חרדי שהיה יועץ השר. דורפמן, למי אכפת? גלסנר, יש בגץ. הרשות המבצעת, כשמה כן, מבצעת. ההתכתבות באותו יום ממשיכה. תוציא, תוציא תמונות שלי מהחפק. זה הזמן, מבקש בן גביר עצמו. מותר, מותר להגיד שאפס סובלנות. זה התפקיד שלי כשר. השר הוא לא הציץ. יושב ראש ארגון להבה בנצי גופשטיין, גם הוא חבר בקבוצת הוואטסאפ, רואה את התמונה מהחפק וכותב על קציני המשטרה. הם נראים כמו ניצבים בסרט. גם אני פוליטיקאי, גם אני צריך לעשות. ההתכתבויות מגלות כי בסביבת השר הבינו היטב את המשמעות הבעייתית של ההתערבות בעבודתה המקצועית של המשטרה. בקרוב אמור בגץ להכריע בעתירה נגד התיקון לפקודת המשטרה, התיקון שמרחיב את סמכויות השר על הארגון.